וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היו. המעריקש ויעקב קסטרו עליו השלום, גדולי הפוסקים, שהיה היה רב של מצרים, כותב שידוע שאלות הגמרא אומרת שהחולה יתרע מזלה, כלומר המזל שלו לא טוב ולא כדאי להזכיר את שם החולה. ולכן אמרו בגמרא שיש מצווה לבקר חולים. מה המצווה לבקר חולים יותר משאר דברים? כיוון שאם אתה מתפלל על החולה והוא לא פה, אז אתה צריך להזכיר את שמו, והזכרת שמו יכולה לגרום חס ושלום כתרוג, כי שיתרע מזלה. אבל כשאתה מבקר אותו, אתה לא צריך להזכיר את שמו. מה כתוב בגמרא? אומר לו, רחמנא יסעדינך לשלם. לכן אלה שמביאים את הילדים לרבנים ואומרים להם, קוראים לו כך וכך, לא צריך להזכיר את שמו. הוא ראה את הילד ומברך אותו מיד. צריך ישירות, מיצרן לצרכן. למה צריך לעשות באמצע דבר אחר? לכן אומר גם כאן, לא נזכר שמו של אברהם אבינו. והירא אליו, כתב ראשי, לבקר את החולה. ולמי התראה? לאברהם אבינו. ולא מוזכר שמו של אברהם, כמו שהיה חולה מהמילה. אחר כך, הקדוש ברוך הוא כבר התגלה אליו, התרפא. הרי השכינה, כשהיא מתגלית אל החולה, מיד הוא מתרפא. ולכן אמר וירא אליו. ועוד, הזכיר פעם ראשונה שם הוויה. לפני כן, בפרשת לך לך, כל הזמן דיבר איתו אלוהים, שם אלוקים. זה אותו דבר, אבל זה שם אחר, שם של דין. למה? כי עדיין לא היה נימול, אז עדיין לא היה מהול, לא זכה שהתגלה אליו בשם הוויה. אבל עכשיו שנימול אברהם אבינו, לכן אמר וירא אליו אדוני באלוני ממרא. ומה זכה ממרא? אז כמו שהמדרש אומר, היו לו שלושה חברים לאברהם אבינו, ענר, אשכול וממרא. והוא רצה לבדוק אותם אם הם בסדר או לא, שאל את ענר האם ללכת למול, כי הקדוש ברוך הוא ציווה למול. אמר לו, עינוי נפש רע, ראשי תיבות ענר. אשכול אמר לו, אין שווה כלום למול. אז אמר, אלה לא שווים, כן, אני אקח את ממרא. שאל את ממרא, אמר לו, מהר מלא רצון אביך. אז כיוון שממרא היה נאמן, מיד הלך אברהם אבינו וישב אצלו באלוני ממרא. והוא יושב פתח האוהל כחום היום. יושב, ישב כתיב. מה קרה? אלא אמר לו הקדוש ברוך הוא, שם. הוא בא, אברהם אבינו ראה את השכינה מולו, עמד, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שב, שב, ואני סימן לבניך שכשהם יושבים בבית דין, אני עומד, שנאמר, אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב אלוהים משפוט. אז שאלו, שידוע, יש הלכה בשולחן ערוך, שאם אדם מבקר חולה, והחולה קם, אסור לך להגיד לו שם. כאילו אומר לו, פותח פה לשטן, כאילו אומר לו שישב בחוליו. אותו הדבר אבל לא עלינו, לא יבוא ולא יהיה. אם הוא קם, לפי ההלכה, האבל, אבל פטור מלקום מפני זקן. ואם הוא קם, לא יאמר לו שב. הרי בזמנם לא יושב עד שהחכם אומר לו שב. אז לאבל לא אומר שב, שלא יאמר לו כאילו פותח פה שישב באבלו. ככה מובא בגמרא שרבי פנחס היה עליו השלום, היה יושב באבל על אחיו, והיה לו ציפורניים. ראה אותו שמואל האמורה, שאל אותו, למה הציפורניים שלו גדלות? אז הוא אמר לו, ואם הוא היה במקומו,
היה חס לשלום אבד, לא היה משאיר ציפורניים, אומרת הגמרא, אבל כשגגע היוצא מפי השליט, ויתרע גם כן מקרה לשמואל, והלך הלך לנחם אותו, אמר לו, למה אמרת לי כך? כשהוא אמר לו כך, חס לשלום גרם לו שיתרגו עליו, ואז קרה גם לו, לכן צריך להיזהר, לא אומרים לעבל שב ולא לחולה שב, כאילו אומר לו שב באבלו, אלא אומר לא צריך לעמוד, לא צריך לקום, תגיד לו והוא יבין לבד. ישב, ישב, לא ישב, לא ישב. אז כאן השאלה, למה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו שב, הרי אברהם היה חולה. אלא תרצו ואני סימן לבניך, אני אומר לך שב בשביל שאתה תשב, שכך יהיה גם הדיינים יהיו יושבים ואני עומד עליהם. מה העניין דיינים לכאן? אברהם אבינו כעת בברית מילה. מה זה קשור בית דין לברית מילה? אלא, מה זה ברית מילה של אברהם? זה גיור, נתגייר. אברהם אבינו היה בהתחלה ערל. זה היה נחשב בן נוח. עכשיו הוא נעשה יהודי. לכן הרמב״ם קורא לו אבי האומה הישראלית. אבי האומה. הוא אברהם אבינו עליו השלום. אז אם כן, כיוון שאברהם אבינו התגייר, אז היה צריך בית דין. עכשיו, מה הבית דין? איפה היה בית דין? הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא דן יחידי. כך כתוב במשנה באבות. אל תהי דן יחידי. שאין דן יחידי, אלא אחד. אז אם כן, הקדוש ברוך הוא זה כמו שלושה דיינים, ואפילו יותר. אז אם כן, לכן אמר לו לשבת, וזכה. שעל ידי הברית ידוע, האות האחרונה מתגלית, איפה באתרה, שהוא פורע את המילה, אז נעשה אתרה, ויש לו שם הוויה שלם, כך כתב גם רבנו וחי, כתב יוד זה הראש של הנימול, אחר כך וו זה הברית מילה עצמה, ה' זה שהוא פותח את היד, שתי ידיים, יד מפה ויד מפה, נהיה צורת ה'. והאחרונה זה כשעושים מתגלת האתרה והרגליים, אז זה נהיה צורת ה. לכן אומר, זה שם הוויה נתגלה אל העם. עכשיו עוד שאלה, מה זה כחום היום? הרי היה יום חם, תגיד בחום היום. לפי הדקדוק היה צריך לומר, והוא יושב פתח האוהל, בחום היום היה חם. אז אברהם אבינו ישב בפתח, כי באוהל אי אפשר לשבת. לא היה אז מאווררים ופנקה וכל מיני עניינים, אבל אז מה, אז עכשיו בפתח, אז צריך להגיד בחום היום, אלא הקדוש ברוך הוא הרבה עתידות הראה לו לאברהם, אבינו מה שעתיד להיות בקרוב בימינו, יבוא גוג ומגוג, מה כתוב שם אצל גוג ומגוג, מה יהיה, מה הטמפרטורה? לא יהיה לא חזאים ולא אף אחד, לא יוכלו לעבוד. למה? כתוב, הנה היום בא בוער כתנור, והיו כל עושה רשעה קש, וליהט אותם היום הבא. זאת אומרת, יהיה חום אדיר של מיליון מעלות, כמו תנור. תנור לא שלנו, תנור של שמיים. אז שם זה מיליון מעלות. שום דבר לא יכול להתקיים. והיו כל עושה רשעה קש וישרוף אותם. אז ככה ימותו כולם, מחשמם ואבד זכרם. לא נצטרך לא את זה ולא את השני. מח, בידך שמם. אין אמונה בגוי אפילו 150 שנה בקבר. לכן אמר, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, כמו אותו חום שעתיד להיות ביום שיבוא גוג ומגוג, שכל מקום שכתוב היום, זה יום שבא משיח, תתקנו, והיה ביום ההוא. ואמרת ביום ההוא, הנה אלוהינו זה, קיווינו לו וישענו, זה אלוהי קיווינו לו, נגילה ונשמחה בישועתו. מה עוד כתוב ביום ההוא? נו? נישא מגבעות, נישא בית השם, נערים, ונישא מגבעות, נערו אליו כל הגויים. הכל שכתוב ביום ההוא זה על אותו יום שנזכה לראות אותו בקרוב.
אמר אחר כך, וישא עיניו, וירא. מה זה וישא עיניו? אומרים המפרשים שפעמיים אברהם אבינו נשא את עיניו. לא, בכל הזמן לא היה נושא את עיניו. מה פירוש? רב היה ראש האמוראים, תלמידו של רבנו הקדוש. מראה אומרת עליו, מידע עליו, ביום שנפטר, שמימיו לא הוציא עיניו חוץ לארבע מותיו. היה מסתכל על הארץ. למה? היה רוצה לזכור יום המיטה שלו עליכם. הוא שמים את האדם בקבר, אז היה רואה את האדמה כל הזמן מולו. ועוד יותר, הגמרא מספרת עליו שהוא היה ארוך בדורו, היה גבוה, אבל היה הולך כפוף. מה היה עושה? שהיו באים להביא אותו לבית המדרש, את המדרש מלא, ישמע 100,000 איש, איך ייכנס? מה היה עושה? אז היו מרימים אותו באפיריון, כמין כיסא רחב, ומרימים אותו ארבעה גברתנים, ארבעה צדדים, ומפנים לו דרך. אז הוא היו שרים לו ומכבדים אותו, אז הוא היה מפחד שיבוא לידי איזה גאווה או יהורה, היה אומר את הפסוק, אם יעלה לשמיים שיאו, סופו כגלל יהיה. כלומר, מה זה האדם, בשר ודם, סופו שוכב בקבר, לא שווה כלום. הגוף לא שווה מאומה, על תחיית המתים. אז לכן, אברהם אבינו גם היה מסתכל על הארץ. פעמיים נשא את עיניו, פעם אחת פה, וישא עיניו היה, והנה שלושה אנשים. פעם שנייה, בעקדה. ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק, את השכינה. המקום זה שכינה. איפה ראינו מקום שכינה? יש לך דוגמה? מתי מזכירים מקום? יעקב, אבל יש עוד, אנחנו מזכירים כולם יחד, עושים מקהלה. המקום, נו? מה, שכחת את פסח? מה אומרים בליל פסח? ברוך המקום, ברוך הוא. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. איוה, אז למה נקרא מקום? אומר עליו השלום רבי משה זכותה, תלמיד הרבנו הארי עליו השלום. כמה יוצא מקום? גמטריה. 186. אם תיקח שם הוויה, תכפיל אותה, כל אות באות עצמה. יוד כפול ה-10, כמה יוצא? 100. הכך ה' כפול 5, 25. וו כפול 6, 36. ועוד פעם ה' כפול 5, 25. אז יש לך שני הין עם הוו, עם היוד, זה 150. ועוד 36, 186 המקום. לכן מכנים את שם השם יתברך בשם מקום. לכן ברוך כבוד השם ממקומו. אז וירא את המקום מרחוק, ראה את השכינה מרחוק. אז זה פעמיים שאברהם אבינו נשא את עיניו, זכותו תגן עלינו. אומר אור החיים הקדוש, מה הוא ראה? שלושה אנשים ניצבים עליו. מה זה ניצבים עליו? ניצבים, אבל אם זה מדבר על שלושה אלה שבאו הנבטים והבדואים, אחד בדואי, אחד נבט, אחד מה היה? טייס לא היה אז, אבל היה ימאי, נכון? אז מה זה עליו? לא אומר עליו, זה הראה נשמות קדושות. הראה לו הקדוש ברוך הוא את המשיח שעתיד לבוא. שלושה אנשים יבואו. מי אלה השלושה? נו? מי אלה השלושה אתה רוצה שיבואו? אליהו הנביא זה הראשון, זה בא, זה מחוץ לתקן. נו? אליהו הנביא זה מזכיר הממשלה. כן. הראשון, אדם הראשון, שכחת אותו. אדם הראשון. יבוא בתהילה, ואיתו משה רבנו, שנאמר מוליך לימין משה זרוע תפארתו, והשלישי משיח,
אדם, משה, משיח. אז הישא עיניו הירח והנה שלושה אנשים, ראה את שלושת הצדיקים האלה שעתידים לבוא לגאול אותנו ולהוציא אותנו. ואיך כתוב בפסוק? הנה יזכין עבדי ירום ונישא גבה מאוד. מה דרשה הגמרא? מי זה יזכין עבדי? מי זה, אה? משיח צדקנו. ירום ונישא וגבה מאוד. כמה מילים אמר עליו? ירום יותר ממי? מאברהם, שנאמר, הרימותי ידי להשם ואל העליון. אז ירום זה מאברהם. ונישא מיצחק, ונישא מגבעות. אחר כך וגבה מיעקב. מאוד זה משה, והאיש משה ענב מאוד. אז המשיח צדקנו, נשמה שלו תהיה גבוהה יותר מהכל. מה פירוש? אומר רבנו הארי, ידוע שיש ארבע עולמות שהם עשייה מלמטה למעלה, עשייה, אחר כך יצירה, אחר כך מה בא? בריאה. אחרי הבריאה, אצילות. עכשיו, האצילות זה עולם הספירות, מה שכתוב בפתח אליהו. שם הכל קודש, הכל אש. אף אחד לא יכול לדעת מה יש שם. כל שם העולם הנסתר. זה כנגד זה יום שבת. אחר כך יש לך עולם הבריאה, זה עולם הכיסא. נשמות ישראל באות מעולם הבריאה, משם הנחצבות. כל אחת מהמדרגה שלו. אחרי הבריאה, מה יש למטה יותר? יצירה. יצירה זה עולם המלאכים. לכן המלאכים הם מקנאים בנו, כי אנחנו במצב יותר גבוה מהם. מצד הנשמות, גוף משהו אחר, אבל הנשמה של האדם יותר גבוהה מהמלאך. כי האדם יכול להגיע למדרגות שמלאך לא יכול להגיע אליהם. הרי זה עולם העשייה, זה עולם הגלגלים. כאן זה כל העולם החומרי והגשמי, כל מה שיש כאן. אז זה העשייה. עכשיו הנשמות שבאו לעולם, אז באות, יש בכל עולם יש שם נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. אצל המשיח מה כתוב? ונח עליו רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני. אז תראה איזה מדרגות. מה העניין? סומך רבנו הארי שנפש של עולם האצילות, ושם אף אחד לא יכול להגיע, היו בודדים שהגיעו. מי היו? נדב ואביהו. איך אמר שם הפסוק? אנחנו תמאים לנפש אדם. זה נפש של אדם הראשון. נפש של עולם האצילות. זה היו נדב ואביהו. אחר כך זכה בהם אליהו הנביא. אחר כך הרי נפש יש רוח. רוח זה זכה יוסף הצדיק. איך אומר פרעה? הקדוש ברוך הוא שם בפיו. איש אשר רוח אלוהים בו, קרא אותו כזה חכם ויפה תואר, כזה מושלם, אז הבין שעומד לפניו לא אדם רגיל, אדם שהוא נדיר מאוד. זה היה יוסף הצדיק, היה בחינת רוח. מי זכה אליו? גם חנוך. חנוך הוא השר מבטאת, שר הפנים, שהוא יושב, המפקד של כל המלאכים למעלה. אחר כך יש מה יש באחריו? נשמה. נשמה זכה לה משה רבנו כשעלה למרום ונצח את המלאכים ולקח איתו את התורה הקדושה. יותר מזה אף אחד לא זכה. רצה משה לעלות יותר, אמר לו עד כאן. עכשיו יבוא משיח צדקנו, יש אומרים שהוא משה בעצמו, יעלה יותר מדרגה, יקבל גם חיה וגם יחידה. ולכן, מה קצת של המשיח? לא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזן יוכיח, והריחו ביראת אדוני. על ידי הריח ידע, זה רשע, זה צדיק, זה חייב, זה זכאי, זה טהור, זה טמא. וכן, זה הדרך. אז הוא יוכל, ועוד מה? לא יצטרך להרוג
את הגויים ללחם בהם, אין טילים, אין כלום. רוח שפתיו ימית רשע. אוסיף בפה, ואין, אין ביידן, אין פוטין, אין כלום. ולא איזה, איראני כבר מזמן, שרות רבורמד עשה אותם. הבנת? את הכל איבד את כולם. זה משיח צדקנו. לכן תדע, אנחנו מפללים כל הזמן על המשיח. מה חושבים? יש כאלה חושבים זה משיח, יבוא עם דגל וטנקים. לא דגל ולא טנק ולא לא טיל ולא מטוס וגם לא חללית. זה משיח, זה אש. ישרוף את כל הגויים כולם. אמן. אז אומר, עכשיו נחזור לאברהם אבינו. אומר אור החיים, לכן יבואו עלי כולם והם יגאלו, ואז הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. היה עליו השלום מהר"ם טיקטין. מהר"ם טיקטין היה חי לפני קרוב ל-400 שנה. היה גאון גדול, הוא זכה, הנכד שלו, הוא היה בעל ההפלאה, רבי פנחס בעל ההפלאה, שלמדנו עליו השבוע, זה היה בן בנו. הוא היה משפחת הלוי הורוויץ. מהר"ם טיקטין היה בזמנו, הם רצו לעשות הכנסת אורחים, היה הכנסת אורחים בעיר שלו. עכשיו, זה עיר טיקטין קראו לה. קיצור, הם רצו לעשות, באו עשירים, היה שם חוק בעיר, מקדמת דנה, כבר 100 שנה, שאם באים עניים לקראת שבת עם משפחות ואין להם איפה להתאכסן, אז מתאכסנים בתים של עשירים. והיה רשימה של עשירים, וגבי בית הכנסת היה מסדר, משדך כל משפחה אצל איזה עשיר. יום אחד העשירים מרדו, החליטו, מה זה, כל הזמן תופסים אותנו, שיתחלק על כל הציבור, למה רק עלינו? אנחנו לא יכולים כל הזמן, כל שבת, ואם לנו איזו משפחה, נסתדר איתם, לא עם כולם אנחנו מסתדרים. בקיצור, עשו שם רעש מאומה, באו לרב, והוא עמד בתוקף, בתוקף על זה שהם ימשיכו בזה, אמר אין דבר כזה, תראה גם הגדולה, הכנסת אורחים, יותר מהקבלת בני שכינה. מאיפה ראינו? מה היה עם אברהם אבינו? הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, והנה, וירא עוד שקרתם, ויאמר, אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדך. עם מי הוא מדבר? עם הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, תחכה רגע, תסלח לי שאני, רגע, אני הולך לקבל את האורחים. זאת אומרת, הוא אומר לקדוש ברוך הוא לחכות, והוא הולך לקבל אורח. תראה איזה, אז מכאן תבין מה זה הקבלת הכנסת אורחים, כמה היא מעלתה גדולה. שאנחנו אומרים כל בוקר, אלו דברים שאין להם שיעור. אז אומר, מכאן תדע, והוא זכה, מהר"ם טיקטין, חי 107 שנים, והיה צלול בדעתו עד יומו האחרון. אתה רואה, בגלל שנלחם על הכנסת אורחים. מה אמר אברהם אבינו, יקח נא מעט מים, ורחצו רגליכם. אומר הרב חידה, מה זה מעט מים? הרי אברהם אבינו היה נדיב לב. תראה אחרי זה, מארי, שלוש שאים, קמח סולת. אתה יודע כמה זה שלוש שאים? כמה זה בערך? כמה קילו קמח? 24.8 קילו קמח. קמח סולת. עכשיו תדע גם למה הכמות הזאת, תשמע. אז אומר כעת, מה זה מעט מים? אומר הרב חידה, הוא רמז להם ענבה. המים, ידוע, הגמרא אומרת, עוזבים מקום גבוה והולכים למקום נמוך. לכן אמר בלעם הרשע, שם רשעי מרכב, זלמים מדליו וזרעו במים רבים. זלמים מדליו, אלה זערו בבני עניים שמהם תצא תורה. אז אמר הדליו, זה המים. למה? שהם ענוותנים, הזוכים שיש להם תורה. עכשיו, למה מעט מים? אומר ענבה. מה ענבה במים? זה שאמרנו שהמים עוזבים מקום גבוה, הולכים מקום נמוך. אבל הוא אומר, תראה, מים, אם תמלא מים, א', מים, אין מים לשון יחיד.
תחפש, יש מים מלשון יחיד? בכל השפות שבעולם. חפש. בפורטוגזית, באנגלית, ברומאית, בערבית. אפילו המרוקאים אין להם גם כן יחיד. טיפה. אין לשון יחיד. וסר, מה היחיד של וסר? ווט. מים, מה היחיד של מים? מה? אין. מיה. שמעת? אז אומר מה העניין של מים? כי בכל טיפה יש שלוש טיפות. היא מורכבת משלוש טיפות. אז הוא אמר להם, מים, אם תיקח את המילה מים, מם, בתוך מם יש גם מם. בתוך יוד יש וב דלת, זה גמטריה יוד. בתוך מם, עוד פעם מם. זאת אומרת, המים זה, אתה לא יודע, אתה לא יכול למצוא אצלו שום דבר, הוא לא מתגאה בשום דבר. הוא לא מראה לך שום עניין, כאילו הוא, אין בו כלום. כמו שהוא גדול, ככה הוא קטן, כמו שהוא קטן, ככה הוא גדול. כך בפנים, כך בחוץ. אז זה היה כחנה, לכן אמר להם, כדאי להתנהג קצת בענבה. כחנה מעט מים. אחר כך הוא אמר, ויקח פת לחם. רבי יוחנן בן מתיה היה אחד התנאים. הוא הזהיר את הבנים שלו, הביאו פועלים לבית, לבנות להם בית. התחתנו עוד כמה בנים, צריך להרחיב את הבית, הרחבה, עשו הרחבה. בקיצור, אמר להם, אז עכשיו היו פועלים. בזמן הגמרא, שהיו באים פועלים, אז היה צריך לתת להם ארוחת צהריים. על חשבון בעל הבית. היו אומרים לו בצהריים, אנחנו רעבים, רוצים אוכל, צריך לשים להם אוכל. אמר רבי יוחנן בן מתיה לבנים שלו, תעשו איתם תנאי ברגע שאתם צריכים אותם לעבוד, שאין להם עליכם אלא פת וקטניות בלבד. זאת אומרת, דהם וחומוס, פיתה וחומוס. לא יותר מזה. אתם תביאו, אתם רוצים להביא להם ממולאים, רוצים להביא להם מרקים, רוצים להביא להם דגים, רוצים להביא להם בשר על האש, תביאו. אבל אל תגיד לו מה, למה אלה בני אברהם, יצחק ויעקב. כמה שתכן לפניו, אפילו כסעודת שלמה בשעתו, לא תצאו ידי חובה. אומר לכן כאן אברהם אבינו, ידע את ההלכה הזאת. אמר להם, נוקחנה, ויקחה פת לחם, ניקח רק פת לחם. אפילו שהוא היה נדיב, לדבי העמים נאספו, עם אלוהי אברהם, כי לאלוהים מגין הארץ, מאוד נעלה. מתי אומרים את זה? יד שופר. הנה השופר של המשיח הגיע. כתוב במדרש, ביום ההוא התקע בשופר גדול, לוקח הקדוש ברוך הוא שופר. כמה אורכו של השופר? 1,000 אמה באמה של השם יתברך. זה מסוף העולם ועד סופו. תוקע תקיעה אחת, מפיל את כל הגויים על האדמה. תקיעה שנייה משיח בא. תקיעה שלישית, המתים קמים. לא צריך יותר. לכן אומר, תקע. לשופר גדול להרותם, ושא הנס לקבץ גלויותם. זאת אומרת, טוב, אז תן להם פת לחם. אחר כך, והוא עומד עליהם תחת העץ והיוכלו. למה אברהם היה צריך לעמוד? אין לו משרתים? הלו, זה סגולה פה, מי שיושב ישן. זה קבוע, קבוע פה. זה הכיסא הזה. תדע, זה קבוע, זה מששת ימי בראשית. כן, אז אומר, אחרי זה, לא, אתה לא יודע, אז אני מודיע לך. בקיצור, אז אומר, מה רצה, איפה היינו אנחנו? מסכת קידושין. אחרי מה מובא מעשה, רבן גמליאל חיתן את הבן שלו. אז עשה סעודה גדולה, וכל חכמי ישראל באו. מי היה שם? רבי אליעזר, רבי יהושע, רבי עקיבא, וגם הצדיק רבי צדוק הכהן, היה עדיין בית המקדש קיים.
רבי צדוק הוא שישב בתענית 40 שנה שלא יחרב בית המקדש. אז היה רבן גמליאל, רבן שמעון מגמליאל, מחלק להם יין לכל החכמים, מוזג ועומד ומוזג, עוד יין ועוד יין, הביא חביות, המשרת הביא לו את החביות, אחת אחרי השנייה, והיה פותח חבית ואומר חמרה וחיה, לפום רבנן ולפום תלמידיהם, משקה אותם. והנה רבי אליעזר, הנשיא של הבית דין, לא יכול לסבול, רואה את רבן שמעון גמליאל, קדוש, עומד ומשרת אותנו, מה הוא מלצר? אז הוא צועק לרבי יהושע, היה עוזר שלו, מה זה יהושע? מה זה רבן גמליאל עומד ומשמש עלינו? איך זה יכול להיות? אז בא רבי צדוק הכהן, זה הצדיק שלהם שם, אמר לו לרבי אליעזר, רבי אליעזר, והקדוש ברוך הוא לא כך, הקדוש ברוך הוא מריד לנו גשם, מרווה את האדמה, מצמיח לנו חיטים, ואנחנו קוצרים אותם ואוכלים, המוציא לחם מן הארץ, ועוד, הקדוש ברוך הוא עושה הכל, כתוב בפסוק, תפתח, איך הוא אומר שמה? נו, ברכי נפשי, שמה, המוציא לחם מן הארץ, ועין ישמח לבב אנוש, להציל פנים משמה. אז הקדוש ברוך הוא עושה את כל זה, והוא מרווה את האדמה, והוא כביכול מכין לנו הכל. אז הנה הקדוש ברוך הוא בעצמו עומד ומפרנס כל בריאה ובריאה. פותח את ידיך, מסביע לכל חי רצון. אז אם כן, מה אתה תמע? אם הקדוש ברוך הוא בעצמו עושה, אז כאן רבן גמליאל, הוא בעל הבית, אז הוא מחלק לנו יין, אז שתק רבי אליעזר, והרבי צדוק צודק, צדק עמו. טוב, מה אמר? מעריש שלא שיאים כמח סולד, זה בערך 25 קילו. 25 קילו על שלושה אנשים, טוב נגיד גם אברהם, גם שרה, גם אליעזר, מי עוד? עוג מלך הבשן. אבל כמה? למה 25 קילו? אלא מה היה אז, יש ביקוח גדול בתנאים, באיזה יום זה היה? הרי זה היה ערב פסח, נכון? מה הם אמרו למועד הזה? שוב אליך, ואיפה ראינו? שבלילה, ויבוא המלאכים בלילה לאן הלכו? נסעו לסדום. ומה כתוב? ולא תושב בשער העיר, מה הוא עשה להם ארוחה? מצות עפה ויוכלו. שם היה מצות, אבל פה הוא אמר להם, מארי שלא שיאים כמחסולת, לושי, ואחר כך אומר ועשי עוגות. בהתחלה הוא אומר להם בהכחה פת לחם, בהתחלה היה לחם, אך נהיה עוגות, אחרי זה בלילה מצות, איך זה, מה היה פה? אלא זה היה ערב פסח, בבוקר עדיין אפשר לאכול לחם, אז הם באו בבוקר פת לחם, אבל בינתיים תוך כדי הדו שיח והמסעים ומתנים נהיה כבר, עבר זמן, סוף זמן, אכילת חמץ. עכשיו מה יעשו כעת מהסעודה? אוכלים מצה עשירה. ואיפה אנחנו נמצאים? במזרח התיכון. במזרח התיכון אוכלים מצה עשירה. באירופה לא אוכלים מצה עשירה, אשכנזים לא אוכלים, אבל פה אוכלים. אז אברהם אבינו צריך לעשות מצה עשירה. מצה עשירה, מברכים עליה, בורא מיני מזונות, אבל הרי מה הבעיה פה? הבעיה שהוא רוצה אברהם אבינו לעשות סעודה עם ברכת המזון. ולמה, איפה הראיה, שהם עשו ברכת המזון? מה הם אמרו? לא? נו, נו, נו? איך? מה הראיה? בסוף, מה הם שואלים? והם אומרים אליו, היש שרה אשתך, למה הם רצו את שרה? לתת לה כוס של ברכת המזון, נכון? אז רצו כוס של ברכת המזון. עכשיו, ברכת המזון, אם אתה אוכל עוגות, כמה אתה צריך לאכול? 216 גרם לפחות, נכון? 216 גרם.
אז כל אחד צריך לאכול כמות כזאת. אז לכן עשה 25 קילו, שזה יסתדר עם כולם. הבנת? אז כל אחד אכל, אכלו כמות. היה גם סחוג וחריף. היה, אז כן, גם התימנים היו שם, הביאו גם סחוג חריף וכו'. אז היה עד דרהם. אז לכן אמר מארי שלא שאים כמח סולת, לושי ועשי עוגות. ואל הבקר רץ אברהם, אומר המדרש, ואל הקבר רץ אברהם. איזה קבר? מה נכנס פה קבר? אלא היו שם שלושה מלאכים. מי אלה היו המלאכים? אחד. נו, מי היה המלאכים? תגיד לי. כן, הוא מסתכל אחורה. מיכאל, גבריאל, רפאל. מיכאל, מה בא? לבשר את שרה שהיא תלד בן. גבריאל, למה בא? להפוך את סדום. אז הוא עשה תחנת ביניים, בינתיים רוויח ארוחה. נו, מי עוד אחר כך? רפאל, מה בא? לרפות את אברהם. אין מלאך אחד, עושה שתי שיחויות. בקיצור, המלאך רפאל זה אותיות, אומר רבי אברהם אזולאי, פר אל. הוא בדמות פר. אז הוא עשה את עצמו עגל וברח. ואברהם אבינו רדף אחריו, חשב זה העגל שלו, רדף אחריו. ואיפה הוא הלך? במנהרה מתחת לאלוני מורה. איפה זה אלוני מורה? למעלה, היית פעם בקבר ישי ורות? מה, לא היית? לא יודע, מה אתה? אתה תושב ארגנטינה או אורוגוואי? מה קרה לך? שם, איך קוראים לזה, נו? תל רומדה. רמדה להם. תל רומדה. שם, אז שם זה היה אלוני מורה. ממרה, אלוני. אז בקיצור, משם היה מנהרה עד חברון למטה. אז אברהם אבינו רדף אחרי העגל, אבל זה היה מלאך רפאל. ופתאום אברהם אבינו מגיע לסוף המנהרה, הוא רואה שזה קודם כל זה היה מלאך. אז הוא הבין שזה היה, עשו לו פה תרגיל. אבל הוא ראה שם האור יוצא. אמר בוא נראה מה האור הזה. שמע הכל, אדם וחווה קבורים פה, אברהם ושרה עתידים להיקבר כאן. זה היה מערת המכפלה, וכך כותב רבי משה קורדבירו, הרמק, בספרו אור החמה, ושואל שמה, מה היה, האם זה היה ידוע? הוא אומר, זה לא ידע אף אדם מעולם, כך אומר הזוהר. הוא שואל שמה, האם שם ועבר, שהיה להם ישיבה, הם היו צדיקים, לא ידעו, הוא אומר, גם הם לא ידעו. אז אברהם אבינו פעם ראשונה גילה, איפה מערת המכפלה ושתק לא גינה לאף אחד. כי הוא לכן אחר כך הוא עשה, תראה בפרשה הבאה, איזה מסעים ומתנים ולחצים, והפעיל את כל הגורמים, את כולם, כדי שידברו עם עפרון, ישכנעו אותו לתת לו את האדמה. כי למה? זה המפתח של גן עדן. מי שנקבר שם, אז הוא וזרעו, נכנסים לגן עדן. עכשיו, זכן, בקר רץ אברהם, אלא קבר רץ אברהם. ויקח בן בקר אחוותו ויתן לנער. מה אומר רש"י? למה היה צריך שלוש עגלים לשחוט בשביל שלושה אנשים? מספיק אחד. לאחד תיתן את הרגליים, לאחד תיתן את הכרס, לאחד תיתן את החזה, ולאחד תיתן גם את ה... ולשאר המשפחה, כל האיברים הפנימיים, מה צריך? שלוש. אלא להכין אותם שלוש לשונות בחרדל. מה העניין של שלוש לשונות בחרדל? חסר מיני מעמדנים, אברהם אבינו היה בקי בכל המעדנים. מה צריך דווקא בחרדל? אומר הגאון החידה, תיקח את המילה בחרדל, תעשה ממנה שלוש זוגות או תיבות. קודם כל תעשה חדל רב. חדל רב, מי זה הרב?
אצל הרב, הוא הרב, הרב הגדול, האדמור הכי גדול, אדמור מפלסטין, הוא יצר הרע. למה? הוא בא לאדם בשעה שנולד, אז הוא הזקן, עליו קרא אותו שלמה, מה קרא לו? מלך, זקן וכסיל, ואילו יצר הרע, ילד, נו, אני מלך זקן וכסיל ההוא, והוא זה אני ומסכן, ילד, אני ואין לו מסכן, מה למכור לך, הוא אומר לך העולם הבא, הכל העולם הבא, אז יצר הטוב. אז יצר הרע, הוא הרב, הוא זקן כאילו. אז אמר חדל רב, תעצור אותו קודם כל. אחר כך בחר דל, בחר דל. אתה זוכר שהיה פעמים, היה בא, לפני הבחירות עושים מודעות, היה הצבע קוף, בחר זה. זוכר? כן. בחר דל. אז הוא אומר, תבחר בדל. מי זה הדל? זה יצרתו. אחר כך, בחר דל, חרד לב. תמיד תהיה חרד שמה אתה עובר איזה עבירה. ככותב ספר החינוך, מה זה יראת השם? אומר, יראת השם זה פירושו שהוא מפחד, שהוא לא יעבור איזה עבירה מהשסרה לא תעשה. אהבת השם זה לקיים את המצוות בשלמות. ובאהבה ובדקדוק, זה אהבה. אבל יראה זה הצד השני. אומר עכשיו, אז זה בחרדל. ולבקר רץ אברהם. מה זה רץ אברהם? אבינו כשיש מצוות היה רץ. מדבר אותנו לעשות זריזות. וכן, אתה רואה, ביום השלישי, מיד הציבה אותו וישכם אברהם בבוקר. ויחבוש את חמורו, ובעצמו. יש לו עבדים, לא. ואילו כשזה עסקים וכסף, אברהם אבינו הולך לאט, איפה ראינו? ואברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. אני יש ליד הבית שלי מושב זקנים, שמה. יום אחד ראו אותי זקן אחד ברחוב. אמר לי, הרב, אולי תבוא אלינו בליל שבת קצת, תשמח אותנו, דברי תורה וכו'. אמר, טוב, בסדר. גמרנו את הסעודה, הלכתי לשם, הם היו עדיין אוכלים, זקנים, איזה מרק דלוח וכו'. היה הפרשה הזאת, אמרתי לו, לא, הולך לך היה, היה הולך לך. אמרתי לו, היה שם הזקן, הוא אומר, נו הרב, תגיד משהו. אמרתי, אני אגיד לך דבר, שאברהם אבינו היה נוסע על קורקנט. מה? התחילו כולם, פתאום אפילו הזקנות התחילו לצעוק, מה קורקנט? אמרתי, כן, אברהם אבינו נסע, חזרתי עוד פעם, שלוש פעמים, נסע על קורקנט. יש לי ראיה מהפסוק. ויסה אברהם, הלוך ונסוע הנגבה. מי הולך ונוסע? היום זה חשמלי כבר, אבל אז לא היה חשמלי. הלוך ונסוע הנגבה. אז עכשיו כשיש מצוות, אברהם אבינו רץ, לא צריך קורקנט. אבל כשיש עסקים, ואברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. עכשיו, אומר רבנו חיים פלאצ'י עליו השלום, היה בן 82 שנפטר, זכותו תגן עלינו, היה חזרן במצוות, היה לו מטעם השלטונות 36 חיילים, או יותר נכון שוטרים, שהיו לרשותו. הוא היה משתמש בהם לשבת קודש, והיה מפזר אותם בכל העיר איזמיר, כדי שישגיעו שלא יהיה חילולי שבת, ואנשים לא יצאו מחוץ לתחום, כי היו הולכים שם לראות בגנות, יש שם גם חוף ים, אז שלא ילכו לחוף וכל מיני מקומות שאסור לצאת מחוץ לתחום. אז היו שומרים, והיה כל ערב שבת נותן להם הוראות. אז בקיצור, היה הולך גם בדרך, מטעם השלטונות, היו שני מלווים, קוואסים, היה נקרא, קוואס, שומר, טוב. עכשיו, את הטלית והתפילין שלו כבדים. היו רוצים לקחת את זה ממנו, בשום אופן לא הסכים. היה מרים את זה בעצמו.
שהיה בן 82, בקושי הולך, אבל תלית ותפילין, תופס זה ביד. זומר ואברהם ושרה, זקנים, באים בימים. הדע להיות לשרה או רק כנשים. מה הקשר? קודם, מה זה זקנים? מה בא להגיד לי זקנים? אנחנו יודעים שהם זקנים. ועוד, הדע להיות לשרה אורח כנשים, מה הקשר? אלא, אומר, ידוע, כתוב בגמרא, רבי מאיר עליו השלום, פעם נסע לצפון. היה שם יישוב שנקרא ממלה. ממלה, ממילה על שם זה, ממילה, לא יודע, ממלה. הגיע לשם, ראה כולם שחורי הראש. מה פירוש? אין זקנים שם, רק צעירים. אז הבין שיש שם בעיה. לא עליכם, מגיעים לגיל מסוים וזהו. אז חקר עליהם, התברר שכולם מזרע אלי. בית אלי ימותו אנשים, כתוב. אז מה אמר? עמד ותיקן להם, אמר להם, תיזהרו במצוות הכנסת אורחים. יהיה לכם מצוות הכנסת אורחים, תאריכו ימים. מיד קיבלו עליהם, וכך היה... התחילו להאריך ימים. עכשיו אומר גם כאן, אברהם ושרה זקנים, איך זכו לזקנה? כיוון שאברהם היה מכניס אורחים, ושרה הייתה עיניה טובה, לא הייתה צרת עין, הדה להיות לשרה אורח כנשים. לכן הדה להיות לשרה אורח כנשים. מה זה? אומר איש, כמה יוצא איש? 311. אישה? 306. בא להגיד שהאישה קצת תיכנע לאיש. היום זה לא ככה, שוויון זכויות, והשוויון זכויות נהיה שהיא היום שולטת. אבל צריכה קצת להוריד את הראש, כאן נשים. אומר כאן נשים, תספור כאן נשים, כף, נון, שין, יוד, מם, אבל כף, כף פה. כמה יוצא כף פה? 100, נכון? נון כמה יוצא? 106. ביחד 206. אחר כך שין, שין יוד נון, 360. נו. ויוד, יוד וו דלת, 20. וממן זה 80. ביחד 666. 666. אומר, 666 יוצא גמטריה דברנית. השרה הייתה צריכה להיות לכאורה דברנית. הרי מה אמרו? שרה קבין שיחה ירדו לעולם, תשעה נטלו נשים, לאחד כל העולם כולו. היה מעשה עם חכם אחד פה בירושלים, סיפור, שהיה יושב, אומר רבי ציון כהן כה או מישהו, לא זוכר בדיוק את שמו. קיצור הדברים, הייתה בחצר שלו אישה חד פטפטנית כל היום. עכשיו הוא ביום חול, היה הולך לבית המדרש, יושבים לומדים, מלמד תלמידים. אבל בשבת יושב בבית, לומד, רוצה לאגור חומר כדי למלות את המנוע למשך שבוע. יושב לומד והיא כל הזמן מדברת, לא מפסיקה רגע, רדיו דולק בקולי קולות. יום אחד, עצמא כבר יש שבת, יצא החוצה, אמר לה, תראי, אנחנו שכנים טובים, למה את מדברת כל יום, מפריעה לי ללמוד? כתוב, עשרה קבין נתנו שיחה, אחד, תשעה נתנו נשים ואחד כל העולם כולו. את לא לקחת תשעה, לקחת עשרה. אמרה לו, בטח, זה שלי עשרה. אני אגיד לך גם מאיפה, למה, מה כתוב? אחד, כל העולם כולו, כל העולם כולו, זה כולל גם נשים. אז גם האישה מגיעה לה בעשר. אמר לה, ניצחת אותי, ביי ביי, כן. זו, אז זה אומר דברנית, הייתה שרה, הייתה שקטה, לא הייתה דברנית. ואחר כך אברהם הולך עמם לשלחם, נמה, הלך ללוות אותם כדי, למה מלווה אורח זה שומר עליו. כך אומר הזוהר הקדוש, אומר מי שמלווה אדם שבא אליו, למשל בא אליך מחוץ לעיר, תצא לפחות 400 תלווה אותו. ואז על ידי שאתה מלווה אותו, הוא ישמר בדרך, לא יקרה לו שום אסון. מאיפה למדנו? לוז. מה היה בלוז? לוז, בא יהושע לכבוש את לוז. מה היה עם העיר לוז? הגמרא אומרת, ממנה מה היה תכלת.
בנוז, מה היה שמה, שמה היו, לא היה מת אדם מעולם. אז מה היה הזקנים שהיו כבר לא רוצים לחיות יותר, יוצאים החוצה, ושמה לא לחם מתים, היה ספסל מיוחד, היו מתים. ופעם אחת, שלמה המלך ראה את המלאך ההוא, שלא נדע, השר של אובמה, ראה אותו, עצוב. אמר, למה אתה עצוב? אומר, יש לך שני עוזרים הראשיים שלך, של אברהם אבינו, והעוזרים האלה צריכים למות. מתי? אמר לו, מחר הם צריכים למות. ואני מצטער עליך, איך אתה תעשה בלי העוזרים האלה. אמר לו, שלמה המלך, אין בעיה, אני אטפל בזה. לקח אותם, קרא לבני ובני הידע, שר הצבא, אמר, תיקח אותם מחר, על הבוקר, תולסים אותם, תכניס אותם לעיר לוז. הלך לעיר לוז, איך שהושיב אותם שם על הכניסה, הגיע המלאך, אמר לו, תודה רבה שהבאת אותם. אני צריך לקחת אותם פה, אתה הבאת אותם לפה. כי כתוב איפה צריך האדם למות. כתוב בזוהר הקדוש, ויקרבו ימי ישראל למות, רגלו היא דבר איניש, אינון ארבעין לה. הרגליים של הבן אדם, לא עליכם, הם חוץ מאיתנו, הם הערבים להביא אותו למקום ששם הוא צריך להחזיר את נשמתו, שם הצילם. אז כן, צריך לשמור על הרגליים, לא ללכת עם מקומות שלא ללכת. אז זה היה לוז. עכשיו, מה לוז? איך זכה זה? אלא, הגמרא אומרת, מה היה שם? תפתח ספר יהושע ותראה. הם באו לראות את העיר ולא מוצאים את הכניסה לעיר. והיה ליד העיר עץ לוז, עץ גדול, ודרך העץ היה חור, ומהחור היו נכנסים לשער של העיר. עכשיו הם ראו שם בעיר שיש מישהו יצא, הוא לא היה פה, פתאום הוא יצא. שאלו אותו, מאיפה הכניסה? אז הוא פחד לשם השומרים על החומה, שלא יראו שהוא מגלה, אך יארגו אותו. יגידו מרגל, מה עשה? עיקם בשפתיים, אמר להם, תלכו דרך העץ, תיכנסו, משם יש חור, אל תגידו לאף אחד שאמרתי לכם. תיכנסו משם לעיר, ונכנסו לעיר, כבשו אותה. וזכה האיש הזה, שאחר כך בנה העיר, ויקרא שמה לוז, היא לוז עד היום הזה. והאדם לא מת שם. זה אותו העניין, למה? אז אומרת הגמרא, ומה זה שלא עיקם רק את שפתם, הוא רק דיבר איתם, אפילו לא הראה להם בידיים, כי הוא פחד שיראו השומרים שהוא מצביע. אז הוא אמר להם בפה לקחת ימינה ואחר כך שמאלה, ועוד פעם בסיבוב וכו'. הוא דיבר רק עקימת שפתיים, תראה מה זכה. כל שכן אדם שרץ לבית הכנסת ומניח תפילין ולובש טיטית ועושה עוד נותן צדקה ועושה עוד מצוות, כמה שכר יש לו שם למעלה. ואדוני אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה. מה פירוש המכסה אני מאברהם? אומר המדרש, שכיוון שהקדוש ברוך הוא גילה לאברהם עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי קיים אברהם אבינו אפילו ערבי תבשילין. הגאון מווילנה טוען שזה טעות. היה בדפוס הראשון היה כתוב ערבי תחומין, בדפוס חדש אחר עשה את זה עין תו, ראשי תיבות עין תו. בדפוס השלישי והוא ראה עין תו, רצה לפתוח את הראשי תיבות, במקום לכתוב תחומין, כתב תבשילין. זה לא נכון, כי זה תחומין, זה דאורייתא, תבשילין, דרבנן. אז איך שיהיה, זה רובי תחומין. עכשיו, מה העניין? מכוסה אני מאברהם אשר אני עושה אפילו עורבי תבשילין, אומרת הגמרא. מה זה נכנס לפה? הרי הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא, לגלות לו שאת סדום הוא עומד להפוך. מה זה קשור? אלא
תרצו, תירוץ נפלא מאוד. כתוב במשנה, בכל מערבין, מה אני יכול לעשות עירוב. אז בדרך כלל לוקחים פת בביצה קשה, עושים מזה עירוב. אם עירוב תבשילין, עירוב תחומין, היינו אח. אבל בכל דבר, גם פירות, חוץ ממה? מים והמלח. למה מים והמלח? שהם סימן כללה. מה כללה במים והמלח? הרי אנחנו לא יכולים לחיות בלי מים, בלי מלח. אלא מים היה מבול. זה היה כללה. ומלח זה סדום ועמורה. זה היה מלח. אז לכן אמר הקדוש ברוך הוא, אם אברהם אבינו יודע אפילו עירובי תבשילים ועירובי תחומין, אני לא אגלה לו שאני רוצה להפוך את סדום, לכן גילה לו. מה כתב? אמר שאברהם זעקה סדום ועמורה כי רבה והטטם כי כבדה מאוד. מה זה זעקה סדום ועמורה כי רבה? אומר המדרש, לא מה זעקה סדום, הם היו עושים הכל בשקט. גנבים, הרי מה כתוב? היה בא מישהו עשיר, היו מביאים אותו לאיזה פינה, מפילים עליו את הקיר, הורגים אותו, לוקחים את הכסף שלו. וכן אחרי זה בא מישהו, אומרים לו, תשמע, תשמור לנו את הכסף, יש לנו כסף להפקיד אצלך, תשמור לי את זה ליום אחד טוב, אומר בסדר. מה עושה? שם עם זה שמן אפרסמון, שזה רחון עודף, ואז הוא יודע איפה האוצרות של העשיר, ובא בלילה והולך גונב לו את זה, שנאמר, וישובו לערב, יעמו חכה עליו, ויסובבו עיר. מה הכלב עושה? מריח. יודע, יש יחידת כלבנים, היית שם פעם? כן. קיצור, אז הכלב מריח יודע איפה יש הפרסמון, מגלה להם. אז ככה היו עושים, רשעים. אז מה זה הקץ דום? אלא היו עושים כל לילה הפלה. והיו מביאים תזמורת וצ'רלי וכל מיני עניינים, נעושים צעקות וזעקות וכל מיני. אמר הקדוש ברוך הוא, צעקת סדום ועמורה, כי רבה וחטאתם כי קרבה מאוד, כי באים על ידי זה וכל מיני עבירות. הרי למה עושים באב? היום היה חמישי של באב, נכון? למה עושים תענית באב? שאולי בחגים האדם עשה איזה עבירות, הלך לטייל, הלך פה, הלך שם, מי יודע מה. אז על זה אמר, לעשות צדקה ומשפט. מה זה צדקה? מה זה משפט? צדקה זה בן אדם לחברו. משפט, בן אדם למקום. אז הוא אומר, הרי עליו השלום, ילקוט הגרשוני, כותב, מה זה צדקה ומשפט? הוא אומר, לפעמים עושים ערב צדקה. זה התחיל עוד באשכנז, לא מפה. עושים ערב צדקה ומחלקים שם כל מיני זה, מביאים גם תזמורת. ובינתיים אנשים מפטפטים ולפעמים מבית הכנסת גם, ונהיים קלות ראש ושותים ואוכלים, מפטפטים. אומר, זהו, נעשה צדקה, אבל עם משפט, עם ההלכה. לא צדקה תעשה בלי ההלכה. כן. אז זה אומר, מה נהיה עם סדום? ארץ ממנה יצא לחם ועפרות זהב לא. מה הם עשו עוברי דרכים? אמרו יבואו כאן ויאכלו וישתו, מיד קיצצו את כל האילנות. למה? מה עשו לכם האילנות? אומר שאפילו ציפורים הם לא הסכימו שיבואו לאכול אצלם איזה דבר. אז לא היה עצים, אם אין עצים אין ציפורים. זה חוקי טבע, חוקי טבע. אז לכן אומר מכאן, תדע כמה היה צריך. עכשיו ידוע גם בווילנה, עליו השלום, היה בווילנה. אז כל פעם שהיו עושים אספה של הוועד, של העיר, היו מזמינים אותו. אבל לא, הזמן שלו יקר. ראה שהרבה מאבדים את הזמן בוויכוחים, פרוטוקולים, כל מיני. אמר להם, תשמעו, אני אעשה אתכם הסכם. אל תקראו לי רק מתי שאתם רוצים לחוקק או לתקן תקנה חדשה. אז תקראו לי. אבל סתם דיונים
שמדי פעם בפעם אין לי זמן בשביל זה. אמרו לו בסדר. והנה יום אחד עלה שם הצעה שהם רוצים לעשות תקנה שלא יהיה עניים שיסתובבו בבית הכנסת לאסוף כסף, אלא יהיה קופה של הקהל ויתנו להם מהקופה. אז עשו אספה, בא הגאון, שמע את זה, אמר להם, יש את זה, זה תקנת ועד ארבע ארצות. אמרו, איזה ארבע ארצות? היה שם ארבע ארצות. היה, הם עשו דוגמה של ארץ ישראל. בארץ ישראל, ידוע, יש ארבע ארצות, ארבע ערים קדושות. ירושלים, חברון, טבריה וצפת. זה ארבע ארצות נקרא. כנגד זה, שם באירופה, אירופה המזרחית, הם עשו ארבעה ערים, עשו ועד ארבע ארצות. עוד בזמן הגאון זה היה. מי היה שם? פוזנה. היית בפוזנה? גם אני לא. לובלין, לבוב וקמליץ. זה היה ועד ארבע. עד היום יש ברמות רחוב ארבע ארצות. דיר בנה, כשלא תגיע לשם. תדע. בקיצור, אז אמר להם, זה ארבע ארצות. אמרו לו, איזה ארבע ארצות? אין דבר כזה. אמרו להם, לא. זה חוק של ארבע ארצות. איך כתוב שם? סדום ועמורה, אדמה וצבועים. צוער ניצלה. הייתה בזה, מלאתה נשמה, נתן לו את צוער. אבל סדום ועמורה, אדמה וצבועים, הם עשו את החוקים האלה, אז אני לא מוכן איתכם. אמרו לו, בסדר. מיד בא הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם. מה אומר לו? אולי יש 50 איש בתוך העיר? למה התחיל עם 50? מה העניין ב-50? 50 זה כנגד חמישה חומשים. אולי יש מי שלומדים חמישה חומשי תורה? אומר לו, אשרי. איך אומר, אולי יש 40? מה זה 40? 40 יקנו, לא יוסיף. שיש שם בית דין, מענישים ב-40 מלכות. אמרו, לא, לא אשרי. הכר טוב, אולי יש 30. 30 מה זה? 30 מעלות התורה. התורה נקנית ב-30 מעלות. אחר כך מאמר 20. שמע מה אומר המדרש, מה זה 20? אומר 20, אומר אדם שלוקח את הילד שלו לתלמוד תורה בבוקר. והולך בערב להחזיר אותו, זה מקיים 20 פעמיים 10 הדיברות. בהליכה מקיים כל 10 הדיברות, בחזרה עוד פעם כל 10 הדיברות. ואומר מי שלא שולח את הילד שלו לבית המדרש, אלא לקולג' או לאיזה בית ספר, בר מינן. אומר זה נקרא כמו עשה פסל. כך כתוב גם בזוהר, גם במדרשים. כל המדרשים הביאו את זה. על הפסוק, לא תעשה לך פסל בכל תמונה, בביתו, פרשת יתרו, 10 הדיברות. אומר, זה עשה פסל, ויבוא לבית דין של מעלה, יגידו, לא עשית פסל. יגיד, אני עשי פסל, שיברתי פסלים, כיסחתי אותם, לא צלבים, לא כלום. אמרו לו, כן, את הבן שלו שלח ללמוד בקולג' שלח את הבן שלו ללמוד בממד, בר מינן, מה יצא, אחר כך ויצא העגל הזה. אחר כך אמר, הנה נאו אלתי ואנוכי עפר ואפר. אומר הרב תורת חיים, מה זה עפר ואפר? אז הגמרא אומרת שנתן לו אפר, עפר של מה? מה זה עפר? של מסוטה. ואפר של מי פרה אדומה. אומר מה העניין באפר ואפר דווקא. אלא האפר יש לו עתין, אבל עבר אין לו. למה? מה נהיה אפר? אפר יש באדמה. אתה יכול לקחת אפר כמה שאתה רוצה, יכול. כחול, נשאיר על שפת הים. אבל יש לו עתיד, אני יכול לבנות מזה בניין. אבל אפר, הפוך, עתיד אין לו. אבל היה בעבר, היה איזה בית, איזה משהו שנשרף, או נערות, או עצים, או כל דבר שמתלקח.
מרמינן, נשרף ונהיה אפר. אז אומר אברהם אבינו, אין לי לא עבר ולא עתיד, אני לא, זאת אומרת, אני היה כל כך ענב, שלא החזיק מעצמו שום דבר. אומר זה מה שאמרה הגמרא במסכת עבודה זרה, קטיעה בר שלום. קטיעה בר שלום, מה זה היה? היה אחד השרים שהיה במלכות רומי. הוא היה שם, הוא היה גוי. אז יום אחד המלך של רומא רצה לגזור, להשמיד, חס ושלום, לא יבוא ולא יהיה שונאיהם של ישראל, את ישראל, חס ושלום. אז עמד קטיעה בר שלום, אמר לו, אתה לא תוכל. אתה מאמין בתנ"ך? אמר מאמין. אמר כתוב, כי כארבע רוחות השמיים פרסתי אתכם נאום אדוני. הקדוש ברוך הוא אומר, כמו אתם עם ישראל והיהודים, זה כמו ארבע רוחות השמיים. כשם שאי אפשר לעולם בלי ארבע רוחות, כך אי אפשר לעולם בלי עם ישראל. אמר לו, ממר שפיקה אמרת. אמרת נכון, אבל ניצחת אותי, כל מי ש... ילד! שב! מה זה? כל מי שמנצח את המלך, לא צוחקים פה, יש לי פה מקל, דיר בלק. אמר לו, מי שמנצח את המלך, זורקים אותו לבבר. עכשיו, מה זה היה בבר? יש שם ראשי וגם עליו השלום הערוך. ראשי כותב, בבר זה בור של עפר. אבל הערוך כותב, זה בור שמלא, זהו, אפר. כל האפר שיש בעיר, זורקים שם. כי אחר כך משתמשים בזה, נדע לאיזה עניינים. אז באו לזרוק אותו לשם, שמע את המטרונה, זה היה בת קול מהשמיים, שאומרת, אוי לזה שהולך ועובר בלי לשלם מכס. זאת אומרת, בלי לתת, לעשות ברית מילה. כשבאו לזרוק אותו, נתקע הברית שלו באיזה מסמר שם, באיזה יתן, ונקראה האורלה. אז אמר, אני שילמתי כבר את המכס, וירד למטה, מה כל נכסיו לרבי עקיבא. נתן כל נכסיו לרבי עקיבא, בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. אז זה זכה, קטיעה בר שלום, ויש לו חלק לעולם הבא. הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, וירטן מעלינו המגפה והמשחית והחרב והרעה והשבי והביזה והמלחמות. ויפיל את כל אויבינו ושונאינו תחת רגלינו, ישלח לנו משיחנו במהרה בימינו אמן. סיני, סיני לא נקרא, הרי שבחבורה ממנו תצא תורה. אדוננו ברוך, היי ואמרתם כל החי. קדיש הרב, הרב קדיש, רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מזאת שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמה דברה כרעותי וימליך מלכותי, ויצמח פורקני ויקרב משיחי, בחייכון וביומכון וחיית לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך, והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתעלל שמד קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשפחתה ונחמתה דאמירם בעלמה ומרואמן
על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידיון דעסקים באורייתא קדישתא דיבר אתרא דן ונין לכל אתר ואתר יהיה לנו לא נכון חינא וחסדא ורחמי מן קודם הרי שמיה והרעה ואמרו אמן יהיה שלמה רבה מן שמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ורפואה גאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו וברחמה ויעשה שלום על כל עמו ישראל ואמרו אמן התרת נדרים לכוון גם על מאזינים והצופים כולם ביחד שמעו נא רבותינו הרי אנחנו מבקשים ממעלתכם להתיר לנו ולנשותינו לבנינו ולבנותינו ולכל הנלווים אלינו כל נדרים, שבועות, חרמות, נדועים, נזיפות ולבטל כל כללות, אלות, שמתות וכל דברים רעים, חלומות רעים ופתרונות רעים וכל מיני חולאים ומגפות וכל מיני עין הרע הן וכי יוצא בהן בצירוף וברשות רוצה ברכו שכינתה בדין של מעלה ובדין של מטה מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם אין כאן נדרים, כאן שבועות, כאן חרמות אין כאן שמתות, אין כאן עין הרע אין כאן נידויים, אין כאן כללות ויש כללותם מחיים מהר שקולו אתכם ויש כללותם תצמיכם ושחייתם שום כללה וחרם וכונה משום גזרה רעה חלומות רעים, פתרונות רעים בין שחלמתם לאחרים וחרים שחלמו עליכם כולם בטלים ובטלים כחרס הנשבר דבר שם בו ממש שם שהסכימו והתירו לכם בדין שמעת כך יסכימו ויתירו לכם בדין שמעלה כל הכללות, חלומות רעים, פתרונות רעים כל מיני עין הרע וכל מיני מגפות וחולאים וכל מיני קטיושות ורקטות וטילים וכל מיני מיני משחית יפכו עליכם ועלינו לטובה ולברכה Amen. יושלחו על ראש איראן ורדואן וחיזבולה וחמאס וכל שונאי ישראל Amen. וגם ביידן כדכתיב יהפוך אדוני לך את הכללה לברכה כאליך אדוני אלוהיך כתיב אתם מדבקים אדוני אלוהיכם האם כולכם היום יהיו לרצון מרפי ויגון בלפניך אדוני צורי וגועדי שבת שלום לברכה שבת שלום לכם שבת שלום לכם חזק וברוך עליו חזק וברוך עליו אם ירצה השם, ביום ראשון בשעה 5:30 יהיה לכאן רב אורח, הרב דוד ביטון מבאר שבע. יום שלישי בשעה 6:15 הרב מאיר פנחסי. יום ראשון 5:30 הרב דוד ביטון מבאר שבע. יום שלישי 6:15 הרב מאיר פנחסי.